בזה אני מסיים. אני רוצה רק להגיד שכשאני רואה את המשק הזה, אני חושב שזה בעצם סיפור הצלחה. אם אתה חושב על המצב של המשק, שזה בין 65, עוד מעט, 64, סליחה, לא, 65 עוד מעט. אם אתם חושבים על זה, חושבים על ההיסטוריה שלנו, חושבים על המצב הביטחוני, חושבים על העלייה שהיה למדינה הזאת, שזה גורם מאוד חיובי, כל עוד שאתה מטפל בזה נכון, ויכול להיות בעיה גדולה כשאתה לא מטפל בזה נכון. סך הכל, למרות כל הבדיחות, כל הסיפורים, טיפלנו בזה נכון. והצלחנו לנהל משק, לבנות משק מודרני, מוצלח, אבל עם הרבה אתגרים, גם בטווח הקצר ביחס למצב התקציב, וגם בטווח היותר ארוך ביחס לחינוך. מערכת הבריאות אצלנו, אגב, בהשוואה בינלאומית טובה מאוד, בדמוגרפיה, בעוני, ובבירוקרטיה, אז יש לנו בעיות. זה לא שהממשלה לא ער לזה, לא ערה לזה, הם יודעים את זה. זה רק שהבעיות האלה הם לא כל כך קלים לפתור מהר, אבל נעשה את זה, אני בטוח בזה, ונצליח להתמודד עם הבעיות הכלכליות שלנו. תודה רבה.